תראו, יש תוכנית של משרד התעבורה לשפר את התחבורה, את התעבורה היבשתית בישראל. הרכב הפרטי שצריך להבין זה לא רק להגיע למקום העבודה. הרכב הפרטי משמש את התפקוד הרגיל היומיומי של המשפחה. זה גם להגיע למקום העבודה, גם לקחת ילדים לחוגים שונים, גם אולי לפעמים לצאת לטיול ולעשות שימוש לגיטימי. וכל אחד מאיתנו שיש לו רכב פרטי, משלם הרבה מיסים למדינת ישראל כדי שהוא יוכל לנהוג ברכב פרטי. הרבה מיסים. קודם כל, הערך של רכישת רכב, אתה משלם מיסים שהם שווים לערך של הרכב עצמו. נוסף לזה, אגרה שנתית. ונוסף לזה, גם המיסים על הדלקים הם מאוד גבוהים. אבל אני אומר שהרכב הפרטי והרכב שבו משתמשים, בין שאנשים קנו אותו באופן פרטי או בין שהם קיבלו אותו מהחברה, מזין לא פחות ב-45 מיליארד ש"ח לקופת המדינה מדי שנה. המון כסף. הכסף הזה, ממשלות ישראל היו צריכים לקחת אותו, וחלק נכון לייעד אותו לשיפור התעבורה היבשתית בישראל. זה מה שהם היו צריכים לעשות. לא, הם כשלו. הם לא עשו את זה. אז היום אנחנו מקבלים תוכנית במשרד התעבורה לשיפור התעבורה היבשתית, שלא חלילה מטילה את האחריות על כישלון הביצוע של ממשלות ישראל, אלא על מי? אלא על בעלי הרכבים. עכשיו בואו נבין. יש בישראל 3,170,000 רכבים פרטיים. לא פחות. 300,000 מסעיות. התוכנית של משרד התעבורה בעצם מתייחסת כיום שלא נטעה ללא פחות מ6 מיליון נפש בישראל. עשינו חישוב שכל רכב משמש לפחות 2 אנשים. זאת אומרת, ההגבלות שאנחנו מדברים עליהן כרגע נוגעות לאוכלוסייה רחבה מאוד. השאלה היא, כשאתה בא לשפר את התחבורה הציבורית, איפה האיזון? איך אתה קובע את האיזון? אז האם אנחנו יכולים היום לבוא ולומר, אני רוצה לשפר את התחבורה הציבורית בישראל על חשבון כל בעלי הרכבים הפרטיים? האם זה הפתרון הנכון? זאת אומרת, אל תשכחו, כפי שאמרתי מקודם, יש 3,170,000 רכבים פרטיים, 300,000 מסעיות, אנחנו משרתים לפחות אוכלוסייה של 6 מיליון, ושימוש יומיומי שהוא נחוץ וחיוני לכל אחד מאיתנו. נעשה חישוב שאם אדם צריך להגיע למקום עבודה, שלא ברכבו הפרטי מהבית ישירות למקום החנייה במקום העבודה, זה בערך פי 2 זמן. כי אין לך את התעבורה הישירה הזו. מדלת הבית ישירות אל מקום העבודה. כמעט פי 2 זמן. זמן אדיר יכול להתבזבז. מה בעצם התוכנית של משרד התעבורה? הם אומרים לנו ככה, אנחנו בתשתית הקיימת, על גב התשתית התעבורה הקיימת, אנחנו נצבע יותר נתיבי תחבורה ציבורית. לא יכול להיות שאנחנו עכשיו ננהיג תוכנית שבעצם תחנוק את הרכב הפרטי. אנחנו ניקח את התשתית הקיימת, שכבר היום היא גורמת לבעיות מאוד מאוד רציניות, אנחנו נמשיך לצבוע נתיבי תחבורה ציבורית, גם כאן, גם שם, בלי סוף, והרכב הפרטי פשוט יחנק. הוא לא יוכל לנוע. משרד התחבורה כל כך מרחיק לכת, שהוא רוצה אפילו למנוע מהרכב הפרטי לנוע במה שנקרא הנתיב המהיר. יש לנו בישראל נתיב מהיר, לשמה לדוגמה, נגיד מלוד, שדה התעופה לוד לכיוון תל אביב, יש נתיב מהיר, משלמים כסף. אבל יש הרבה שבוחרים לשלם כסף, אשר ייתקע בפקקים, אז הם רוצים עכשיו לחשוב, לתת סמכות, לשלול את הסמכות, את זכותו של בעל הרכב הפרטי, להיכנס לנתיב מהיר. הם רוצים להעלות את התעריפים של החנייה בתוך העיר תל אביב ללא שום הגבלה. למה? כדי שיהיה קשה לחנות בעיר. כשכולנו יודעים היטב שאין לנו מספיק מקומות חנייה בעיר. והדבר ההזוי בעיניי, הכי הזוי בכל התוכנית הזו, הם רוצים להקים רשות אכיפה מיוחדת. שימו לב, רשות אכיפה מיוחדת. שמטרתה תהיה למנוע מבעלי הרכב הפרטי לנסוע בנתיב התחבורה הציבורי. אם התוכנית הזו תעבור, ואני מקווה שהיא לא תעבור,
התוצאה תהיה חמורה מאוד לאוכלוסייה גדולה במדינה. ירצו לכפות עלינו להשתמש בתחבורה ציבורית שלא נותנת לנו מענה הולם. והייתי אומר גם כך, גם היא הייתה נותנת לנו מענה הולם, אין שום סיבה שלא תהיה בחירה חופשית לאדם להשתמש ברכבו הפרטי. שילם הרבה כסף בשביל הזכות הזו, ואי אפשר לשלול ממנו את הזכות הזו. אבל בפועל רוצים לשלול ממנו את הזכות. הולכים בדיוק בכיוון ההפוך. ומה שיקרה כאן, אם זה לא ייבלם, אם התוכנית הזו לא תיבלם, החמרה איומה בפקקים שכבר אנחנו חווים אותם היום. אני מודה לכם מאוד.